שמי מאור הדרי, בן 29 מגבעתיים. אני לומד תקשורת במסלול האקדמי מיכאל המינהל. מאז ומתמיד החלום הכי גדול שלי היה לעסוק בפרסום. וזה מה שהניע אותי ללכת ללמוד תקשורת, וזה מה שאני עושה כאן כרגע בסטאז' בגליקמן אטלר סמסונוב. בשבילי פרויקט הלידרס הוא למעשה ההזדמנות האמיתית שלי להגשים את החלום שלי, לעשות כאן את הדברים שאני באמת אוהב ולהביא לפרקטיקה את הדברים שלמדתי עליהם כל כך הרבה זמן. זה בעצם העולם האמיתי. מה שמרגש אותי במיוחד בגליקמן אטלר סמסונוב הוא היכולת להביא את האני האמיתי שלי ואת הרעיונות המקוריים שלי ולקבל פידבקים נהדרים מכולם ותמיכה. האנשים כאן עובדים מסביב לשעון בשיתוף פעולה מלא. אין פה היררכיה מסוימת, וזה מה שעושה בעצם את הכיף לעבוד כאן. הקמפיין האחרון ששיקו למדיה הרחבה הוא קמפיין של 9 מיליון, בביטוח, שכולם מכירים וזוכרים. עוד לפני שהגעתי לכאן מאוד מאוד התלהבתי מסדרת הפרסמות הזו, והופתעתי לגלות שזה קמפיין שחתום עליו המשרד הזה. הרגשתי מאוד מאוד גאה. ממש לאחרונה השקנו פרסמת חדשה בסדרה, שזכתה לתגובות מאוד מאוד נלהבות, ופתאום אני מבין שאני חלק מהדבר הזה. בשבילי זו חוויה שאי אפשר בכלל לתאר אותה. בעוד 10 שנים אני מקווה מאוד להיות פלנר בכיר, להמשיך לעסוק בדברים שאני אוהב בהם בתחום הפרסום. מאוד מקווה שזה יהיה כאן בגליקמן אטלר סמסונוב, כי באמת בתקופה קצרה הספקתי להתאהב במשרד ולהבין שהדרך שלהם זה הדרך שאני רוצה להיות חלק ממנה.